אז שלום וברוכים הבאים לכם שבאתם לחגוג איתנו את ההחלטה המרגשת של מרים ואיתמר לחלוק חיים יחדיו ולהקים בית משותף. בלילה של אתמול איתמר ומרים ערכו חופה וקידושים בנוכחות הורי החתן והכלה כדת משה וישראל. ביום שישי האחרון, על החופה אתמול יש כל כך הרבה מה לדבר, אבל אני אחסוך מכם, כי גם ככה יש שלושה עמודים, אני מקווה שתחזיקו מעמד. ביום שישי האחרון, ביום שישי לפני האחרון, נסענו לחגוג עם מרים ואיתמר את החתונה, כפי שתכננו ורצו עם האנשים היקרים להם. החגיגה התקיימה במשך שלושה ימים, ואנחנו כאמור הצטרפנו ביום שישי באיזה יער בצפון. וכששמנו בווייז את המיקום, הוא פלט, וואו, שיהיה לכם בהצלחה. חור שאלוהים ישמור. והכל היה לגמרי בטבע, והיינו עם שאלות וחששות מה יהיה ואיך יהיה, ושם חיכתה לנו חוויה שאני אנסה לתאר לכם, ואני מקווה שאני אצליח. היו כאלה שלעיתים אנחנו אולי מרימים גבה כשאנחנו רואים אותם. אנשים יפים, בחלקם נגודלי שיער ויחפים, אני מודה שזה מהשיר, מדברים בשפה שקצת קשה להסתגל אליה, אבל זאת הייתה שפה של אהבה והכלה ושמחה. והיו גם כל כך הרבה כלי נגינה, רק כלי הקשה היו שם למעלה מ10 סוגים, לא כלים, סוגים. היו גיטרות והיה אקורדיון והיה צ'לו והיה הרמוניום, הרמוניום זה סוג של כלי הודי שהוא גם מפוח וגם כלידי. היה אודים, והיה חלילים, והיה בוזוקי, וקלרינט, וסקספון, והייתה שם זורנה, ולקורדים שפה יודעים מה זה זורנה, שזה איזה כיף, איזה כיף. והיו שם אנשים שבאו לשמוח ולשמח, ולהיות עם הזוג הנפלא הזה בזמן הכל כך משמעותי עבורם, והשמחה והשירה והריקודים היו באמת משהו שקשה לתאר. החופה ארכה שעה ורבע, והם לא הקשיבו בסבלנות. הם היו החופה, באמת, זה מה שהרגשתי. הם היו מחוברים בצורה שאצלי עוררה הרבה כבוד והערכה. אני, כשברכתי את החוגגים שם, הודיתי על האמת שאני לא כל כך ממש דובר את השפה שלהם, אבל אני מקווה, כי דיברו, אתם מכירים רוח מכירים. השפה הזאת היא קצת זרה ולא מוכרת לי, אבל הודיתי שאני מקווה שאני אוכל ללמוד ושיש מה. אז תודה לכם, איתמר, ותודה לך, מריומה יקירתי, אהובה. על החוויה המיוחדת. עכשיו אני אקריא פה את מה שהקראתי שם, וסליחה למי שכבר שמע את זה. נתחיל איתך, מריום, את כל כך מיוחדת. יש בך סקרנות שבודק ותואם מהעולם, ואם הדבר טוב בעינייך, את מציעה שאחרים גם ינסו ויפיקו מזה. את למדת לסייע ולהסתייע על ידי טיפול במים, ואת עושה מדיטציה ויוגה. הגמישות המדהימה שטיפחת. חבר'ה, הגברת הזאת יכולה עם הרגל לגרד את הגב, כאילו, באמת יש לה גמישות שאני חושב שזה מאוד מרשים. את מסיירת כל כך יפה, עושה מלאכת יד, מנגנת בגיטרה, לעתים את מתקשה אבל את לא מוותרת, ולהקשיב לך שרה זה כל כך נעים ומרגש ויפה, והיום אנחנו נקשיב לך שרה? כן? היום אנחנו נקשיב. וגם אתה תקשיב, נכון? אין מצב. כל כך יפה, שרה כל כך יפה. וכמו אישך, את אומנית בנשמתך, ויש לך תובנות כל כך מעניינות על הווייתנו, שמי שקורא אותם לעומק יכול שלהסכים או לא להסכים, אבל לדעתי לא יכול שלא להעריך. ועוד, את יפה וחכמה ורגישה ואנושית ואוהבת אדם וחי, והלוואי וכל הדברים הטובים האלה יופנו גם אלייך כשם שהם יוצאים ומפנים ממך. ואתה ילד גבר שלנו, איתמר, אתה שהולך עם הלב לכל מקום ונותן את הלב בכל מקום ומשאיר את הלב בכל מקום, ואף אחד לא יצעק לך אף פעם, היי, איתמר, הלכת והשארת פה את הלב, כי מי שמכיר אותך יודע שיש לך הרבה מזה. אתה שתמיד מעדיף את הרוח והנשמה והאומנות על החומר, ואולי אתה יודע שיש לזה מחיר ומוכן לשלם את המחיר, כי התמורה בעיניך היא לאין שיעור. עמוד אחרון מבטיח. אתה מנגן, וכשאתה מנגן, זו חוויה כל כך נעימה. אני קצת מנסה לשתף בפייסבוק, אבל מי ששומע את איתמר מנגן הרבה פעמים, הוא מנגן מהלב, לא מהשפתיים ולא מהידיים. הכישרון המדהים שלך בנגינה על לא מעט כלים, בייחוד על חלילים למיניהם, על עוד, מפוחית, גיטרה. לא פעם שמענו ממביני עניין על הכישרון שהתברכת בו.
תודה שחשפת אותנו למוזיקה מן המזרח. צריך לשמוע את הבחור הזה מנגן את עבד אל-חלים את עבד אל-חלים חאפז. אחלם ביק, אנא בחלם ביק. אני לא יודע, אתם מכירים? יש שם גם שורה מאוד יפה. וואו, עכשיו אני רואה אתכם. אחלם ביק, יא חביבי, אנא אלי מלית חייתי, הנה. קודם כל לראות כמה עברית דומה לערבית. אחלם ביק זה אחלום עליך, יא חביבי, אנא חביבי. אני חולם עליך, אלי מלית שמילית את החיים שלי בהנאה, חייתי הנה. אז הוא חשף אותנו למוזיקה הזאת, ואני ממש מבקש להודות לך שחשפת אותנו למוזיקה המזרחית. ואתם שניכם, מריומה ואיתמר, תגידו, אתם אחים? תביטו בהם, שני מקורזלי שיער, שני בעירי עיניים, שני מאירי עיניים. לדעתי אפילו החיוך והצחוק שלכם דומים, ובנפש אתם בהחלט דומים. ואחד שאתם לא, אז אתם משלימים זה את זה. פעם אחת ניגשתי אליכם ושיתפתי אתכם בכך שאני קצת חושב על עתידכם ואני קצת חושש על עתידכם, וכשאני רואה אתכם יחד, אז זה קצת מרגיע אותי ומאזן את החששות. אני התכוונתי לכסף, לפרנסה, כאלה. ואתם התבוננתם זה וזה, והתבוננתם בי ושאלתם על מה אתה חושש, משהו כזה, אז זה מאוד יפה בעיניי. אתם זוג נפלא, כל כך נעים לראות אתכם יחד, חברים טובים, מטיילים, מנגנים, שרים, יודעים לאהוב, להכיל ולגלות הבנה זה לזו והפך. בשיר הנפלא של אלתרמן מסביב למדורה הוא שואל ועונה, מה נשיר עליהם, מה נשיר, הם עושים זאת יפה מאיתנו, אני מעריך שיש פה כאלה שמכירים. אז בכל זאת מה נאחל? שתמשיכו בבריאות טובה ובשלווה לאהוב, ליצור, לחוות, לחוש, ללמוד. ושכל הזמן הזה תהיו שם, אל תמצאו, כי זו אנרגיה נפלאה לחיים של אושר. ממש מזל טוב, ילדים שלי אוהב אתכם. תודה רבה לכל מי שהגיע, ממש תודה.